עבור רוב האנשים. פארק שעשועים הוא חלק מהמקומות המאושרים ביותר עם כל הריגושים, אבל ברגע שהוא ניטש, הפארק הוא הכל חוץ מכיפי. בדיוק כמו בתי כלא או בית חולים נטוש, גם בפארק שעשועים יש אווירה מוזרה. הם שקטים נורא. גלגלי הענק הבהירים היו גרסאות חיוורות יותר של עצמן בעבר, ורכבות הערים כבר לא יורדות ועולות ברחבי הפארק במהירותי. בסרטון של היום, נראה לכם את הסרט פארקי השעשועים הנטושים והמצמררים ביותר. במקום העשירי. המקום העשירי ברשימה שלנו הוא פארק ששת הדגלים בניו אורלינס, שנפלה מפעילות עסקית בעקבות נזקים חמורים מההוריקן קטרינה בשנת 2005. הפארק נפתח בשנת 2000 ופעל רק כמה שנים לאחר שסבל משמעותית במהלך ההוריקן, שהשאיר 20,000 אנשים בלי בית והרג כמעט 2,000 אנשים. והוחלט שהפארק ייסגר אחרי הוריקן קטרינה ולא היה מספיק מימון לתיקונים, ולכן הוא ניטש בשנים האחרונות. ועד היום יש עדיין שלט מוזר בכניסה לפארק שאומר סגור בגלל הסערה. זו מחזה אפוקליפטי ולגמרי מנוצל על ידי הוליווד, והשתמשו בו לסרטים רבים כמו עולם היורה ושחר הקופים. ונשמח מאוד אם תרשמו לנו בתגובות אם אנחנו חידשנו לכם איזה משהו. במקום התשיעי, פארק השעשועים לייק שווינוי, ארצות הברית. פארק השעשועים לייק שווני במערב וירג'יניה נסגר בשנת 1966, לאחר שהיה פעיל במשך כ-40 שנה. במהלך התקופה הזאת היו שם לפחות 6 מקרי מוות שהובילו לשמועות על כך שהמקום הזה רדוף, וזה לא מפתיע שכן. לפי מקורות היסטוריים מאומתים, אדמה שעליה הוקם הפארק שימשה בעבר מקום לטבח באמצע המאה ה-18. עם זאת, הפארק היה פופולרי למדי בקרב תושבי מחוז מרסר שבחרו מתוך מגוון אטרקציות ליהנות מהם. המקום כלל אולם ריקודים, גלגל ענק ומסלול מרוצים. עובד הפארק לשעבר ניסה לפתוח אותו מחדש בשנת 1987, אבל הוא נאלץ לסגור אותו פעם נוספת לאחר שאתרי חפירות ארכיאולוגיות מצאו חומר ארכיאולוגי ושרידי אדם. ולכן הפארק נשאר סגור עד היום, והוא משמש כשטח לסיורים פרנורמליים עבור המתלהבים מחיפוש רוחות. במקום השמיני, ריבר קאנטרי וולט דיסני, פלורידה. שום פארק נטוש לא ראוי לציון יותר מריבר קאנטרי. הוא נפתח במקור בשנת 1976 בוולט דיסני וורלד בפלורידה, ובאותה תקופה היה פארק המים הגדול בעולם. ממוקם ליד קמפינג פורט ולסטין וחלק מאגם ביי. הבונים תכננו את הפארק המים כחור שחייה מיושן. ריבר קאנטרי הייתה מקום השראה לדיסני וורלד לבנות שני פארקי מים גדולים יותר, כמו לגונת הטייפון שנפתחה בשנת 1989 ובליזרד ביץ' שנפתחה בשנת 1995. הפארקים הנוצצים אפילו על ריבר קאנטרי, ובסופו של דבר דיסני סגרה ונטשה את הפארק בשנת 2001. הפארק ננטש במשך שנים. בשנת 2018 הודיעה החברה כי האתר ייפתח מחדש כאתר הנופש מועדון החופשה של דיסני. במקור הוא היה צריך להיפתח בשנת 2022, אבל מגפת הקורונה משתוללת הפסיקה את התוכניות של הבנייה. במקום השביעי, ארץ עוץ, צפון קרולינה. לא תרצו ללכת כנראה בדרך הלבנים הצהובות. כאן בארץ עוץ, צפון קרולינה, מכיוון שהיא תוביל אתכם לאחד האתרים המצמררים ביותר בארצות הברית. ארץ עוץ הייתה פופולרית להפליא כשנפתחה לראשונה בשנת 1970. עם זאת, זמן קצר לאחר פתיחתה, העניין החל לרדת, והפארק הפך נטוש כמעט לחלוטין. ואז בשנת 1975 הייתה שריפה שהרסה חלקים מהפארק, והפארק ננטש רשמית. ארץ עוץ עדיין פותחת את שעריה כמה ימים בשנה, בסביבות זמן ליל כל הקדושים למבקרים אמיצים מספיק כדי לחקור אותה. במקום השישי, פארק פסטיבל טמן, בלי. הפארק הובל על ידי ממשלת אינדונזיה וממומן בהיקף של 100 מיליון דולר. כל העניין היה להגביר משמעותית את תחום התיירות של האי, וכן להציע חוויות משפחתיות מרגשות. אז בין האטרקציות המעניינות שלה היו בריכת שחייה הגדולה ביותר בבלי, מופע לייזר, רכבת הרים הפוכה וקולנוע תלת ממדי. פרויקט שאפתני בוודאות, אבל החלום מעולם לא מומש משום מה. הבנייה אומנם צלחה, אבל הפארק מעולם לא פתח את שעריו למבקרים, ונראה כי קיומו נשכח לאט לאט. הוא התמלא קורי עכביש ונרכב לגמרי. היום הבניינים מוכלסים על ידי עטלפים, וגרוע מכך, עלולים להיות שם תנינים. אז במידה ותרצו לסכן את החיים שלכם ולעבד כמה אצבעות, כנראה שזה המקום המושלם בשבילכם. במקום החמישי, פריפט. הפריפט נחשב בין המקומות הנטושים הידועים ביותר, ולא רק בעולם פארקי השעשועים. הייתה לה גם אחת בתקופות ההפעלה הקצרות ביותר. כן, בדיוק, רק כמה ימים לפני שהיא נעלמה לנצח עם האטרקציות השונות שלה שמעולם לא זכו ליהנות מהם. הסיבה שמאחוריה ידועה כולה, אסון הגרעיני בצ'רנוביל.
פארק השעשועים בפריפט היה אמור להיפתח רשמית בראשון למאי 1986, בדיוק בזמן שיותם לחגיגות יום הראשון במאי, אבל זה מעולם לא קרה. ב-26 באפריל באותה שנה, תקלה במפעל גרעיני שהובילה למה שמכונה כיום אסון צ'רנוביל. הפארק נפתח חלקית למחרת במהלך שהיה אמור להשיג את האנשים בעקבות האירוע המצער. אחת בעירה, הגיעו מספיק צווי פינוי וכולם נאלצו לעזוב את העיר, אז הפארק נותר להירכב כשגלגל הענק הבלתי גמור שלו בולט מכל הפסולת המבוזבזת למטה. במקום הרביעי, פארק פסגת ההרים. פארק אחר בצפון קרולינה נפתח בשנת 1961 ונסגר בשנת 2002 לאחר כישלונות חוזרים במצוקה הכללית של הבעלים. מאז כמה מפתחים ניסו ללא הצלחה לפתוח מחדש את הנכס. הדרך היחידה להגיע לפארק פסגת ההרים הייתה באמצעות מעלית כיסא או רכבל. האטרקציה בנושא המערב הפרוע כללה רכבת ההרים בשם האנגר האדום ורכבות אחרות, כמו גם דמויות תקופתיות כגון כליי נשק. עכשיו זה הפך לעיר הרפאים של ממש. במקום השלישי, פארק רוקי פוינט. בעבר היו מאות פארקים על חוף הים ברחבי ארצות הברית. בגלל הזמנים והטעמים המשתנים, רובם נסגרו, כולל פארק רוקי פוינט, ממוקם לאורך חוף רוד איילנד. הפארק פעל מראשית המאה ה-20 ועד שנת 1995. הוא היה מפורסם בזכות אולם ארוחת הערב הגדול ביותר בחופי הים. הוא הציג עוגת צדפות ייחודית וחמין צדפות, כמו שהיה לתחתיות ורכיבות אחרות. הנכס הוא כיום פארק ממלכתי. אבל כמו כל פארק, גם הסוף שלו הגיע. במקום השני, דן ולובין. דן ולובין נוצר כחלק מהפארק הקרינקלי של נואל אדמונד, שהפארק השעשועים של מר בלובי, על פי איזה דמות תוכנית טלוויזיה פופולרית של שנות ה-90. פארק השעשועים ננטש, ואושר להתפורר כששאר הפארק שופץ והפך למלון. כיום ישנם שמועות שאתר הדוף וציידי רוחות מבקרים לעיתים קרובות בתקווה לתפוס משהו על טבעי בקלטת. וכמובן שאין דבר כזה רוחות, ואם כן הם כנראה רשומות לערוץ שלנו. ואתם? אז הגיע הזמן שתעצרו לשנייה אחת את הסרטון, תירשמו לערוץ ובואו נמשיך למקום הראשון. במקום הראשון, קאמלוט. קאמלוט הוא אתר נופש ופארק השעשועים על פי הסיפור קאמלוט, המלך ארתור ואבירי השולחן העגול. הפארק הוקם על אדמה שפעם נכבשה על ידי מרטין מיר. הפארק עצמו נפתח בשנת 1983, הופעל על בסיס עונתי ולא היה פתוח כל השנה. הוא הציג שלוש מגלשות שעשו בדיוק מה שצריך למשוך מבקרים לפארק. וככה זה נמשך גם בשנות ה-90, אבל החל לחוות פחות ופחות מבקרים. המצוקות החמירו עם תחילת המאה, וכאשר קיבלה דירוג נמוך בשנת 2006 בסקר שניתן להשיג בפארקי התיירות הפופולריים בבריטניה. מספרים המשיכו לרדת, ולאחר שעברו כמה אסונות, הפארק נסגר רשמית בשנת 2012 והתפורר מאז. היו גם כמה מקרים של ונדליזם והצתה בפארק. אחת מרכבות ההרים הועברה למקומה בעוד שאחרים נותרו לרכב. כיום עתידו של הפארק שנפל עדיין נותר בעיצומו. וזהו, זה הכל היום. תרשמו לנו למטה בתגובות אם אתם הייתם מסוגלים לבקר באחד הפארקים. מקווים שנהנתם. עד כאן, טופ 10.